בתנ"ך הקדושים, תורם ברם יצחק ויעקב, משה ואהרן יוסף דוד, שלמה ליאור הנביא, ישעיה הנביא, בכל הקהילות הקדושות של התורה, יברך את כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות, יזכו לאריכות ימים, שנים טובות, נעימות טובות, שמחות, בריאות, שמחה ונחת, וכן יהי רצון ונאמר אמן. טוב, אומר רבא היקר שלנו, שיעור היומי, שיעור תק"ח 508. הנפש הבהמית ממצעת בין הגוף לנשמה, בין ערך ודמיון ביניהם כלל. אי אפשר כלל להשוות בין יראה ואהבה של הנשמה למעלה לבין יראתה ואהבתה בהיותה למטה. כנודע לכל משכיל שהגוף אינו יכול לסבול אלא ירידתו לעולם הזה. אומר רבא הקדוש ככה, הגוף לא יכול לסבול יראה ואהבה גדולות כאלו כפי שיש לנשמה למעלה, כי הגוף מטבעו מתנגד גדול לכל עניין רוחני יותר מהתנגדותם של אש ומים. כלשונה התורה של הרוחיים הקדוש בויקרא כ"ב, יש לך לדעת כי הגשמיות תתנגד לחיבור הרוחני יותר מהתנגדות אש ומים. כלומר, קל יותר לחבר אש ומים מאשר לחבר נשמה וגוף. כמו כן, הנשמה לא יכולה לסבול את הגוף בכל רגע, ירצה לברוח מתוכו ולחזור לשמיים, ועל כורחה נשארת בתוכו. כמו שאמרו חז"ל במשנה באבות, במשנה ברוך הוא שאין לפניו לא עוולה ולא שכחה ולא משוא פנים, לא מכך שוחד שהכל שלו ודע שהכל לפי החשבון, ולפתיחך היא צריכה שיש לו בית בנוס לך, שעל כורחך אתה נוצר ועל כורחך אתה חי ועל כורחך אתה מת, על כורחך אתה עתיד ליתן דין וחשבון בפני מלכי המלכים. הקדוש ברוך הוא הנשמה כמובן לא צריכה את הגוף, ירדה לתוכו כדי לעזור לו להציל אותו מתאוות העולם הזה. הנשמה אינה ניזונת מאוכל ולא מכבוד ולא מכסף וכיוצא בזה, כל אלו לא מדברים אליה כלל. מי העשיר או אני לא מוכן לדבר עליו, היא ממש שונאת אותם. הנשמה רוצה אך ורק את אלוקות, אבל הגוף בדיוק להפך ממנה, כל רצונותיו הם גשמיים בלבד, רוצה לישון, לזלול, לאסוף כסף, לקבל כבוד, כל כך יוצא בזה. מחמת כן יש מלחמה קשה בין שניהם, לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? שם בין הנשמה לגוף דבר ממצע, נפש הבהמית. מצד אחד דמעות מגושמת היא דומה לגוף, מצד שני יש בה גם דברים רוחניים וניתן לקרב אותה מצד הקדושה. יש זוהר מעניין, תזכיר לי להראות לך אותו, בזוהר חדש רות, יכול להיות שהוא תופר כאן הרבה דברים. מצד אחד אסור ליהודי להיות אכזרי על הגוף שלו, אם הוא רעב צריך לתת לו לאכול כפי שידרוש, כפי שדרוש לו בלי צמצומים, ואם הוא עייף צריך לתת לו את מכסת השינה הדרושה לו כדי שיוכל לשרת את הנשמה לעבודת הבורא. שהרי כשהגוף חלש וחולה לא ניתן שום אופן לעבוד את הבורא בצורה כזאת, נמצא שהוא עובד את הבורא בכל ענייניו, בכל מעשה לשם שמיים. כמו שכתב הרמב״ם בהלכות דעות פרק ג', זה לשונו הקדושה, המנהיג עצמו על פי הרפואה, היא שמה ליבו שיהיה כל גופו בבריו שלמים בלבד, שילוב בנים עושים מלאכתו, ועמלים בזרקו, איזו דרך טובה. אלא, אומר הרמב״ם, ישים על ליבו שיהיה גופו שלם וחזק, כדי שתהיה נפשו ישרה לדעת את השם, שאי אפשר שיבין, ויסתכל בחוכמות, והוא רעב וחולה, או אחד מאיבריו כואב, וישים על ליבו שיהיה לו בן אולי חכם וגדול בישראל. נמצא המהלך בדרך זו, כל ימיו עובד את השם תמיד, אפילו בשעה שנושא ונותן, אפילו בשעה שבו, אלא בין שמחשבתו, בכל כדי שימצא צרכיו, עד שגופו שלם לעבוד את השם. אפילו בשעה שהוא ישן, אם ישן לדעת, כדי שתנוח דעתו עליו, וינוח גופו, כדי שלא יחלה ולא יוכל לעבוד את השם והוא חולה. מצד שינה שלו עבודה לא מקום ברוך הוא,
בעניין זה ציבור אחר אמרו, בכל מעשה חיו לשם שמיים. והוא שאמר שלום הרומות ובכל דרך אחדהו, ושיוכות לך ככה גם כתב מרן שולחן ערוך בירוחם רשלמד א', לשונו הקדושה, כל מה שיהיה בעולם הזה לא יכוון ענת גופו, אלא בעבודתו יתברך, או לדבר הגורם עבודתו. לפעמים אדם קם בבוקר מוקדם, מרגיש מאוד חלש. קשה לו ללמוד תורה ולהתפעל בצורה כזאת, אבל בגלל שהוא רק כתוב איזה ספר, צריך להחמיר שלא לשתות לפני התפילה, אז הוא גם לא שותה. גם בקושי לומד, בקושי מתפעל, והראש שלו כולו מלא סבון. אז מה עשינו? מעופל בשינה. זה הנהגה לא נכונה. תשתה איזה כוס תה, כוס קפה, וגם התה והקפה יתפעלו איתך ביחד. קבל מוחין דגדלות, קבל רחמות הדעת. אם יקשו לך קושיות, תגיד, אנחנו בדור שלנו הלוואי, ועם הקפה והתה נתפעל טוב נרוויח. אז השתייה הזו למצוות יחשב. יתרה מזה, מפסק בשולחן ערוך, בשולחן ערוך בסימן פיתת, סבדה לתסמה והרעברים בכלל החולים. אם יש בו יכולת לכוון דעת או להתפלב, אם לאו, אם רצה להתפלב, עד שיוכל וישתה. אז אולי אמרנו לאכול, אבל כוס קפה, למה לא? עד רבה. כלומר, אז יש כאן עניין גדול מאוד, גם בערי המוחזל, שאסור לאכול, לאדם לאכול עד שייתן, בהמתו לאכול, כמובן ברוחות מהמר בידה אמרה, אסור אדם שיוכל, כותב שייתן לאכל לבהמתו, שנמרתתי לסעשה לך לבהמתך, בעד הרבה אחד וספת. אז צריך קודם כל לתת לבהמה, אחר כך לא. מי זה הבהמה? זה הגוף. אז נרמז בכך שלפני שאדם מבקש להכיל את נשמתו, מזון רוחן של תואר התפילה, צריך קודם כל לתת לה באימה. לתת לה איזה משהו, היא תהיה מבסוטה, ואז יוכל לעבוד עבודת הבורא יתברך, ולא תכביד עליה את חולשתה. איזה יופי. כך גם פירש השפת אמת בפרשת עזריה, אומר ככה, כמו כן, באדם עצמו יש בו נפש הבהמית, בנפשמה התורה, צריכים מקודם את זה כן תורת הבאימה, אחר כך זוכים למצוא כל אחד תורתו ועל מה נברא. בגמרא המסור אסור אדם לאכול עד שייתן לבהמתו, תכתיב עשה בסדך למנותיך ועד הרפחת הסבטה, שאינו יכול לתקן תורת אדם עד שמתקנים תורת בהמה. איזה יופי. מספרים שמנהגו של הרבי הצמח צדק היה בכל בוקר הלכת מוקדם בבית כנסת לפי שמתחילה תפילת שחרית, ועל קרמו מתחתו כמה סנדוויצ'ים. גם כי הרבה פעמים מגיעים כל מיני אורחים, עניים, עוברי דרכים שמסתם עלו על משקפם כשהם רעבים. העצם הסדיק מהיר אותם, מזרוס אותם איתו ידיהם, לאכול משהו ואחר כך להתפלל. כי הם היו מתפעים יותר בכוונה. מי מהם טוען כנגדו שעשו לאכול לפני התפילה, הם מזכירו דבר שולחן ערוך שהרעב, ותראה כחולה מותר לו לאכול לפני התפילה, כדי שהיא לוקח להתפעל בכוונה. גם מוסיף את סמר סליק ואומר, עדיפה האכילה כהכנה לתפילה, משהו תפילה כהכנה לאכילה. עדיף להתפלל כדי, לאכול כדי להתפלל, משהו להתפלל כדי לאכול. דומה לכך בספר היום יום, יושבת מספר שבית הרבנית רבקה אשת רבי מהרש, רבי בשושלת חב"ד. בת 18 היא חלתה, והרופא ציווה אליה שתאכל תכף וקומה משנתה, והיא לא רצתה לאכול בשום אופן לפני התפילה. הייתה כמה להתפלל בהשכמה ואחר כך אוכלת. כשנודע הדבר לצמח צדק, הוא אמר לה על יהודי להיות בריא ובעל כוח. נאמר על מצוות וחי בהם. וחי בהם יש להחדיר החיות במצוות, כדי שתתאפשר החדרת החיות במצוות, ביחד להיות בעל כוח ולהיות בשמחה. שמחה לך לקיים את הבקרים על אבריקן. עדיפה האכילה כהכנה לתפילה, משהו תפילה כהכנה לאכילה, ברכה באריכות ימים. איזה יופי. אז מה המסקנות של היום? אור הגנוז. כל רצונה ושאיפותיה של הנשמה זה רק רוחניות. שום דבר מלבד זה. מאידך, כל רצונותיו של הגוף זה רק גשמיות וחומריות. וכיוון שאלו הדברים, אלו דברים מנוגדים, נתן לנו השם את הנפש הבהמית שהיא ממצעת בין הנשמה לגוף. מצד אחד, שומרת על אדם שלא יזלזל ויפגע בגוף שלו. מאידך, ניתן לשלוט עליה
וגורם לה לרצות רוחניות. ב' אסור לאדם להתאכזר לגוף שלו ולמנוע ממנו את הצרכים הבסיסיים שלו, כגון אכילה ושתייה וכו'. כאשר אדם צריך לאכול, יאכל, צריך לישון, ישן, רק שיעשה זו כדי צורך הגוף בשביל שלכוח לעבוד את השם. ג' אדם שעומד לפני התפילה ומרגיש רעב או צמא, יודע שנתפלל כעת. יש איזו בלי כוונה, נכון שיטעה משהו, ואז יתפלל בשמחה ובכוונה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.